עם ישראל היקר, בנות עם ישראל היקרים, זה צו השעה. עם ישראל בסכנה, חייב להתעורר. מדברת אליכם סעדה מזכת הרבים 20 שנה. מודיעה לכם, המצב קשה. לילות אינני ישנה מהמסרים שאני מקבלת, בוכה ומתפללת וזועקת מקירות ליבי. עם ישראל בצרה גדולה. אנחנו עומדים לפני מלחמה מאוד קשה ונוראה. הכל קרוב מאוד עד כדי להפחיד. אנחנו במצב הזוי ולא אמיתי. כל יום קורבנות. אין הסברים והתחכמויות. חובה על כל יהודי לקום. זה צו השעה ולזעוק לשם. גזירת המן והיטלר מרחפת על ראשנו. מי רצה להחריב את העולם? היטלר, המן. מי היה אכזר? היטלר, המן. אכזר שאין כמותו. מי רצה להכחיד, להרוג ולאבד את העם היהודי? המן, היטלר. עם ישראל הקדושים וטהורים, מי שחכם יבין, מי שחכם יציל את עצמו. אתם רואים בעיניכם הכל, חייב וחובה על כל יהודי, ואני מוסרת את זה במסר מתוך קירות ליבי, לקום ולזעוק לשם. עם ישראל בסכנה, אנחנו צפויים לפני מלחמה קשה שלא ידע העם היהודי מעולם. עם ישראל חייב לקום מהשאננות. עם ישראל חייב לקום מיד ולעשות מעשה ולהישמע. בכל רחבי הארץ נערכות תפילות לביטול הגזרה. השם מחכה שכולם יתאחדו. אין ויכוחים, דתיים, חילוניים, חרדים, כולם חייבים להתאחד. זה צו השעה להתפלל ולזעוק לשם. הכל קרוב. אני חלמתי לפני כמה שנים את המלחמה הזאת, איך שהיא תהיה בדיוק. היא מרחפת על ראשנו ואנחנו רואים את זה. הקדוש ברוך הוא מחכה לנו שנקום ונתאחד בעצרת תפילה המונית, להתפלל ולזעוק לשם, שתתבטל הגזרה הקשה.